בשביל הילדים שרוח הקודש ייגע בהם, ועל הנושא הזה אנחנו מדברים היום. ואנחנו נקרא את סוף הקטע שכבר קוראים כמה שבתות, מאפסים א', 3 עד 15. אני רק אקרא מפסוקים 12 ו-13 הפעם, אבל בואו נתפלל באמת שאלוהים מדבר אלינו. אז כן, אדון, אנחנו גם צריכים, כמו הילדים, את המגע שלך, את רוח קודשך, לגעת בנו, לפתוח לנו את הלב, את ההבנה. תודה לך, אדון, על דברך, שזה חרב הרוח, שרוח הקודש מפעיל בתוך ליבנו, להגיע עמוק עמוק. אז תיגע בכל אחד מאיתנו היום. וגם בנו ביחד, בשם ישוע. אמן. אז אנחנו ראינו בקטע הזה מאפסים א', פסוק 3 עד 14, שבעצם 3 פעמים מופיע הביטוי לתהילת כבודו. בפעם הראשונה זה ממש מסמן דברים שמתמקדים על האב, ואז דברים שהבן עשה בעצם, או נעשו בבן, והכל בהקשר של מה שהאב עשה דרך הבן. אבל עכשיו ראינו בפסוק 11, ובו נועדה לנו נחלה, כי נבחרנו מראש לפי תוכניתו של הפועל בכל, בהתאם למחשבת רצונו, כדי שנהיה לתהילת כבודו, אנו המקדימים לקוות למשיח. ועכשיו הוא ממשיך, והוא מדבר גם על האחרים. ויכול להיות שהוא עכשיו בתור יהודי משיחי שקיבל את ישוע, והוא כותב לאנשים באפסוס שלרובם לא יהיו יהודים, אומר אתם, גם אתם, אבל אני חושב שהוא גם אומר, אנחנו מקדימים, הם האלה שבהתחלה, זה גם כולל אותנו, כל מי שאחר כך יבוא. והוא אומר פה, פסוק 12 ו-13 ו-14. לא, סליחה, 13 ו-14. ובוא, במשיח, נחלתכם, גם אתם, שכן בשמעכם את דבר האמת, את בשורת ישועתכם, ובהאמינכם בו, נחתמתם, גם אתם, ברוח ההבטחה, רוח הקודש, אשר הוא ערבון לנחלתנו, עד לפדיעת קניין לתהילת כבודו. אז פה הוא בעצם מדבר על פועל הרוח, על רוח הקודש, התפקיד של רוח הקודש בישועה שלנו. ואני חושב שזה דבר ממש מדהים לנו, לכל אחד מאיתנו ולנו גם קהילה, מה שהוא אומר פה. הוא בעצם אומר שאתם נחתמתם ברוח. נחשוב תכף מה זה אומר נחתמתם. אבל השאלה היא קודם, מי נחתם? ומה שהוא אומר פה, גם אתם, כל אחד מכם, ששמע את הבשורה, את דבר האמת, והאמין. נחתם. שאול לא היה קריזמטי ולא אנטי קריזמטי. הוא עוד לא שמע על הדברים האלה. הוא אמר, כל אחד שמאמין בישוע, נחתם ברוח הקודש. זהו. אנחנו אולי, כן, ושוב, תודה לאל כשיש עוד חוויות ודברים כאלה, אבל אנחנו אמורים להבין מהדבר הזה דבר מאוד מאוד חשוב. שזה לא אלה שחיפשו בראש ובראשונה חוויה. זה לא אלה שעשו איזשהו טקס. זה לא אלה אפילו שהתפללו תפילה מסוימת בצורה מסוימת. לא. זה כל אלה ששמעו את הבשורה, את דבר האמת, בשורת ישועתכם. כמה חשוב מזה להבין שהאמת
חשובה. האמת חשובה. אנחנו יכולים באמת לרצות להכניס עוד אנשים ולמצוא כל מיני דרכים וזה, אבל אם זה לא על ידי פשוט דבר האמת, בשורת הישועה, לא משנה מה יהיה, איזה הרגשה, איזה דברים נוכל לעשות, איזה דברים מדהימים, כמה אנחנו... זה לא יהיה דבר אמיתי. אבל אלה ששומעים את דבר האמת, הדבר הפשוט, שהנה אנחנו חוטאים, ואלוהים אהב אותנו עד שהוא שלח את בנו לעולם הזה. אדם ואלוהים שלקח את חטאינו על הצלב, מת, וביום השלישי קם לתחייה. זו הבשורה הפשוטה. והוא אומר, אתם שמעתם את זה, והאמנתם, ואז נחתמתם. כל מי שבפשטות הזאת מאמין בבשורה, נחתם ברוח הקודש. תודה לאל. האמונה, זה מה שחשוב. האמונה באמת דבר האמת. מה אלוהים עושה פה? נחתמתם ברוח הבטחה. נחתמתם. החתימה, במיוחד היום אנחנו חושבים על חתימה על צ'ק או משהו כזה, ויש בזה משהו גם. בימים ההם היה למלך חותמת, שזה היה החותמת שלו, וכל מה שהוא חותם עליו זה בעצם שלו. אנחנו רואים את זה באסתר, המלך שולח איגרת, נכון? אם הוא חותם, זה אומר, זה שלו, זה הדבר שלו, זה החפץ שלו, זה... אנחנו נחתמנו על ידי המלך, בחתימה. החתימה הזאת היא עכשיו חרוטה עלינו, היא חלק מאיתנו, זה שייך לנו, זה משהו שמשייך אותנו אליו, זה אומר שאנחנו שייכים לו. רוח הקודש, רוח ההבטחה, וזה מאוד מעניין שהוא דווקא אומר רוח הבטחה, כי זה מזכיר קצת, אז היו הבטחות שיבוא הרוח, ובטח זה כבר מעלה לראש, נכון? יחזקאל, שביחזקאל למ"ו, מה שהוא אומר, הנביא בקשר לישראל, עם הלב הקשה, יחזקאל למ"ו, הוא אומר, אני מחזיר אתכם לארץ לא בגללכם, אלא בגלל שם קודשי, אשר חיללתם בגויים, אשר באתם שם. והוא ממשיך ואומר, בפסוק 24, ולקחתי אתכם מן הגויים וקיבצתי אתכם מכל הארצות, הבאתי אתכם אל אדמתכם, וזרקתי עליכם מים טהורים, טהרתם מכל תמותיכם, ומכל גילוליכם אטהר אתכם. הנה, אלוהים מבטיח סליחה, טהרה לעם. לא בזכות שום דבר, רק מה שהוא עושה. אבל אוקיי, אז עברנו טהרה, אבל אם לא השתננו, מה זה עוזר? אנחנו חוזרים לאותו דבר. ופה הנה ההבטחה. הוא אומר בפסוק 26, ונתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם, והסירו אותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר, ואת רוחי אתן בקרבכם, ועשיתי את אשר בחוקיי תלכו, ומשפטיי תשמעו ועשיתם. תראו איזה דבר מדהים. הוא אומר, אני אשים את רוחי בכם, ועשיתי, אני עשיתי, שאתם תלכו בחוקיי. זה התוצאה של החתימה הזאת. זה משייך אותנו אליו. זה דבר מדהים. אבל הוא גם קורא לזה ערבון. ערבון זה משהו ששייך לכל, לכלל,
זה החפץ, אבל מה שאני נותן כדי להבטיח. אבל זה מאוד מעניין לגבי הערבון הזה, ודיברתי היום על זה עם אימי. ואימי, כאילו כשדיברתי איתה על מה שאני הולך לשתף, היא אמרה, זה מזכיר לי קצת כמו סינור מים, שמגיע ממקום אחר ומביא מים למקום כאילו מדברי. ואז מי שיש לו את הברז, זה כאילו אומר שהוא שייך למקום השני, אבל הוא עדיין פה, וזה בעצם הרעיון. שוב, זה רק תמונה, אבל תחשבו, ערבון קיבלנו בעצם שאומר עכשיו שאנחנו שייכים, ויש לנו את הכל, את כל הנחלה. אבל אנחנו עדיין פה, אבל יש בנו את רוח הקודש. יש בנו את הסינור הזה של מים, שמגיע לנו בתוך המדבר. אלה שסובבים אותנו, שאין להם את רוח הקודש, יכולים לנסות, כמו שניסינו בעבר אנחנו. אבל זה לא משנה אותם. אבל מה שיש לנו, זה החותמת רואים. החותמת רואים, יש משהו שונה פה, רואים את החותמת. אמורים לראות את החותמת בנו. ואנחנו אמורים לשתות מהמים האלה יום יום. זה ערבון שיש בנו, בכל אופן זה איתנו תמיד. וזה משייך אותנו למה שיש בהמשך. ומצד אחד זה אומר, הנה, יש לנו ביטחון שנקבל את הכל. מצד השני זה גם מדבר על געגועים לכל. זה לא תחשבו על איזה ערבון קיבלנו. זה לא כמו שאני נותן את תעודת זהות שלי בסופר, בשביל העגלה. כן? זה משהו אחר. זה אלוהים הרוח עצמו. הוא הערבון. יש לנו ערבון שהוא גם מלווה אותנו. הוא גם איתנו. שאול מדבר על זה במקום אחר. וזה מאוד מעניין. בשנייה לקורינתים, פרק ה', פסוק 5. הוא אומר פה, ואלוהים הוא אשר הכין אותנו לכך ונתן לנו את ערבון הרוח. זה הפסוק עצמו, אבל בואו נסתכל על ההקשר. מה שהוא אומר פה מפסוק 1, אנו יודעים שאם יהרוס בית משכננו הארצי, יש לנו בניין מאת האלוהים, בית שאינו מעשה ידיים והוא בשמיים לעולמים, הן בזה במשכננו הארצי נאנחים אנו, ועזים כיסופינו ללבוש גם את ביתנו אשר מן השמיים, אם אמנם נמצא עוד לבושים ולא ארונים. כי גם בהיותנו במשכננו כעת נאנחים אנו מכובד המסע, שהרי איננו חפצים להתפשט, אלא להוסיף לבוש, באופן שהכפוף למוות ייבלע על ידי החיים, ואלוהים הוא אשר הכין אותנו לכך, ונתן לנו את ערבון הרוח. אנחנו במקום קשה. אנחנו בעולם חוטא. אנחנו עדיין בגוף שיש לנו את הבשר. אבל בתוך המקום הזה יש לנו את ערבון הרוח. יש בנו את רוח הקודש שמשייך אותנו למקום אחר. שגם חותמת שמראה אנחנו שייכים לו. זה כאילו החותמת שלו עלינו. אבל גם זה משהו בנו שפועל. הרוח פועלת בנו. והכיסופים האלה זה בגלל ששוב זה לא ערבון של משהו
איזשהו חפץ, אבל זה מישהו שבנו. אנחנו היכל רוח הקודש. יצא לנו לדבר, אני ואימי, עם החבר'ה הצעירים, המאמינים החדשים, ובאמת להתפעל על ההבדל של הלפני ואחרי. מה שונה עכשיו מלפני ואחרי? מה שם בי תשוקות שונות? באמת, רצונות. מה נותן לי את האפשרות כשאני נעלב לסלוח? איפה שקודם לא יכולתי לסלוח. אני זוכר, אני לא יודע מי מכיר או זוכר את ליאור פלד. הוא מרעות. ליאור פלד היה לו סיפור מדהים. הוא היה בחור אתאיסט לחלוטין. הכבש השחור במשפחה. אבא שלו בשירות צבאי כל החיים. אח שלו היה סגן מפקד איזשהו בסיס חיל האוויר. והוא היה ילד חכם ומוכר סמים. ומגדל מרואנה בחדר, בתוך הבית. והוא הלך לאיזשהו, אני לא אספר את כל הסיפור, זה פשוט מדהים, הוא הלך לאיזשהו פסטיבל של עידן חדש. ופשוט אלוהים פגש אותו שם. הוא התכוון להתחיל לגדל סמים ולכתוב ספר למה לא להאמין באלוהים ולקחת סמים. זה מה שהוא התחיל, זה מה שהוא התכוון לעשות כשהוא הגיע לפסטיבל. כשהוא עזב את הפסטיבל הוא האמין בישוע המשיח. פשוט, והוא בחיים לא שמע עליו, ופשוט אלוהים פגש אותו בצורה מדהימה. תראה מה אלוהים יכול לעשות. ואני זוכר, דיברתי איתו פעם, כי ההורים היו לו כאלה בעיות איתו וקשיים איתו, והם היו הולכים לפסיכולוגית ושולחים אותו לפסיכולוגית, והוא היה כאילו בורח בכל הזדמנות מהמשפחה. קיצור, אני זוכר שהוא אמר לי פעם, אני מצטער, אני לא יכול לבוא ביום שישי לאיזשהו אירוע, כי אני הולך להיות עם המשפחה. אמרתי, וואו, אמרת לי שפעם אתה לא היית, הוא אמר כן, אבל רוח הקודש שם בלב שלי, שאני צריך עכשיו להיות יותר נאמן למשפחה. אף אחד לא אמר לו את זה, זה פועל רוח הקודש. רוח הקודש פועל בנו בצורה מדהימה, תודה לאל. זה הערבון. זה מה שמשייך אותנו, זה מה שגורם לנו לדעת שאני לא שייך פה. התחושה הזאת, אבל האמת הזאת. ואני רוצה באמת, אחים ואחיות, להגיד לכם, אנחנו זקוקים לרוח הקודש. אנחנו זקוקים להבין עוד ועוד כמה אנחנו חסרי אונים. כיחידים, כקהילה, לעשות דבר בלי העזרה של אלוהים הרוח. דיברתי לפני כמה שבועות על עניין של מתנות הרוח. שרוח הקודש נותן לכל אחד בקהילה מתנה. עובדה, אלוהים אמר. אלוהים רוצה שכל אחד פה ישתמש במתנה. אני רוצה לקרוא עוד קטע מרומים, שמדבר גם על הרוח. ולקחת מזה כמה מחשבות. בשבילנו, אני מקווה מחשבות מעשיות בקשר לרוח הקודש. ונתחיל בפרק ח', פרק 8 מפסוק 5. מפרק 8 של רומים מפסוק 5. אנשים שחיים לפי הבשר הוגים במה ששייך לבשר. אך אנשים שחיים לפי הרוח הוגים במה ששייך לרוח. מחשבות הבשר מוות הן, אבל מחשבות הרוח הן חיים ושלום. שהרי מחשבות הבשר עוינות את אלוהים מפני שאינן נכנעות לתורת אלוהים. אף אינן יכולות
להיכנע. והכפופים לבשר אינם יכולים להיות רצויים לאלוהים. אך אתם אינכם כפופים לבשר כי אם לרוח. אם אמנם רוח אלוהים שוכנת בכם. ומי שאין לו רוח המשיח איננו שייך למשיח. הנה החותמת, השייכות. מי שאין לו את הרוח אינו שייך. אבל מי ששמע את דבר האמת, בשורת ישועתנו והאמין, נחתם ברוח. פסוק 10, אבל אם המשיח בקרבכם, אזי הגוף אמנם מת עקב החטא, אך הרוח היא חיים מפני שהוצדקתם. ואם רוחו של המקים את ישוע מן המתים שוכנת בקרבכם, זה שהקים את המשיח מן המתים יחיה גם את גופכם בין התמותה על ידי רוחו השוכנת בקרבכם. מחשבות הבשר הן בהתנגדות לאלוהים. המחשבות, לא יודע אם פה או פה, תלוי אם אנחנו מודרניים או לפי התנ"ך, אבל בכל אופן המחשבות הן מתבשלות, הן מסתובבות. כל אחד מאיתנו, אני הכי גדול, תודה לאל שאלוהים נתן לי אישה שהיא מאוד מאוד שקופה ומאוד פשוטה במובן הכי טובה של המילה. וכשאני מסתבך במחשבות, היא אומרת לי, מה פתאום, זה לא ככה. מה אתה חושב? אני מנסה לחשוב, למה עשה ככה? למה הוא עשה ככה? למה היא אמרה ככה? לא, בכלל לא התכוון לזה. כן? המחשבות שלנו עושים לנו סלט, סבטוחה, ובמיוחד מחשבות הבשר. ומה שיש פה, זה אומר לנו פה, יש לנו דבר אחר, מישהו בתוכנו, רוח אלוהים, שנותן לנו מחשבות שונות, שמזרים לנו מן השמיים את המחשבות שלו, רוח המשיח. מזרים לנו את הלב שלו לתוך החיים שלנו, ומשנה אותנו כי הוא בתוכנו. אז בוא נעודד את זה, בוא ננקה את, אם איכשהו הסינור יתלכלך, הסינור של הזרימה הזאת, בוא ננקה אותו, נחזור בתשובה, נגיד אוקיי אלוהים יש לי את זה ואת זה ואת זה ולא צריך להיות, זה חוסם לי קצת, בוא ננקה, ניתן לרוח ואיפה שיש דברים שאני יודע שאני לא יכול לעשות בעצמי, סליחה, לבקש סליחה או לתת סליחה, כל דבר אחר אני לא יכול, אבל רוח הקודש מביאה את המשיח לליבנו. אז המחשבות זה הדבר הראשון, זה המבצר שאלוהים כובש, וזה תהליך, אבל הוא פועל תודה לאל. ואם יש לנו את הרוח, אז כן יש לנו את המלחמה עכשיו, אבל לתת לזרימה הזאת לזרום לתוכנו. דבר נוסף שקשור לזה, פסוק 12 ו-13, לכן חייבים אנחנו, אך לא לבשר חייבים אנו, שנחיה על פיו, אם תחיו על פי הבשר תמותו, אך אם על ידי הרוח תמיתו את מעללי הגוף תחיו. המחשבות זה מקור כל מיני דברים. ישוע אמר את זה, נכון? לא מה שמלכלך בן אדם זה לא מה שנכנס, זה מה שיוצא מהלב. זה המחשבות. אבל גם זה משפיע במעשים, במעשה הבשר. ומה שהוא אומר פה, הוא אומר, אך אם על ידי הרוח תמיתו את מעללי הגוף, תחיו. נבקש מאלוהים לעזור לנו, לתת לרוח הקודש לפעול, ולעזור לנו להמית את מעללי. זה לא אותו דבר כמו שפעם יצאו למדבר יהודה, כמרים,
החליטו שהם רוצים להעמיד את מעללי הבשר, ויצאו לכל מיני, מיגל בטח מכיר את המנזרים האלה במדבר יהודה, נכון? יצאו למנזרים במדבר יהודה בניסיון כאילו להתרחק מכל פיתויים, זה לא עזר. מה שרק עוזר זה משהו בתוכנו, רוח הקודש. דבר נוסף פה, מפסוק 14 עד 17. כל אשר רוח אלוהים מדריכה אותם, בנים הם לאלוהים. הרי לא קיבלתם רוח של עבדות לחזור אל הפחד, אלא קיבלתם רוח המקנה מעמד של בנים, וברוח זאת אנו קוראים אבא אבינו. והרוח עצמה מעידה יחד עם רוחנו שבנים לאלוהים אנו. אם בנים אזי יורשים, יורשי נחלת אלוהים וגם יורשים השותפים למשיח, שכן סובלים אנו עמו כדי שגם נזכה לכבוד איתו. רוח הקודש. אנחנו נולדנו מהרוח. קיבלנו את רוח המשיח, רוח בנו, הקורא אבא, אבינו. אנחנו שעדיין פה בעולם הזה, עם כל הקשיים ועם כל האתגרים ועם כל החושך ועם כל הסבל, יש בנו את רוח הקודש שקורא אבא, אבינו. אנחנו שייכים לך. תעזור לנו לחיות בשבילך. תודה לאל שיש לנו את זה. בואו ניתן למודעות הזאת של הרוח בתוכנו שקורא אבא. באמת, לתפוס יותר ויותר מקום. הקריאה הזאת היא אבא. היה לי מאוד נחמד. אתמול, אני נסעתי לים, לקחו את החבר'ה לים, לעשות אימון בבוקר מהמכינה. ונסעתי להביא כמה חבר'ה, והבאתי אותם למודיעין. וכשנכנסנו למודיעין, יוחאי אומר, אוי, כמה טוב להיות במודיעין. הילד הזה גדל פה, זה איפשהו, כן, זה, כאילו הוא מרגיש, מגיע הביתה. ואלוהים שם בנו את רוח המשיח, שנחשף לאבא. מחכה לאבא. הדברים האחרים קשים, אבל תחשבו, גם איפשהו באפריקה, בהודו, לא משנה מה, אישה ענייה שאין לה הרבה, אבל היא מאמינה בישוע, יש לה אותו אבא, אותו רוח, אותו דבר מדהים, שייכת לאותה משפחה. אנחנו שייכים עכשיו לאבא, שהוא דואג לנו, שאנחנו יכולים לפנות אליו, ושרוח הקודש בתוכנו אומר אבא. פסוקים 23, אם נקפוץ קצת. ממשיך קצת את המחשבה הזאת, 23-24. ולא זאת בלבד, אלא גם אנחנו שיש לנו בקורי הרוח, נאנחים בנפשנו ומצפים למימוש אימוצנו לבנים, לפדות גופנו, שכן בתקווה נושענו, אך תקווה לדבר שנראה לעיניים אינה תקווה, כי מדוע יקווה אדם למה שהוא רואה. עוד פעם הוא מזכיר לנו, כן יש לנו תקווה, אבל זה לא משהו שאנחנו רואים. מה שיש לנו בשביל אלה מסביבנו, זה לא בוא ויהיה לכם כיף, בוא שיהיה, אני מקווה שגם יהיה כיף, אבל למה כיף? בגלל התקווה הזאת, בגלל השייכות הזאת, לא בגלל, לא יודע, תהיה עשיר, תזכה בטוטו. לא, אנחנו זכינו בטוטו, בגדול, יותר. אבל אנחנו עדיין פה, אבל יש לנו תקווה. בואו נשים את העיניים שלנו על התקווה הזאת, ונרוץ,
כאנשים ששייכים למשהו שהוא מעבר. העולם הזה איבד תקווה. העם שלנו מאבד תקווה. מחפשים תקווה. אבל אין. יש לפעמים לרגעים, זה עושה, טראמפ עושה, הוא עושה, ולרגע אנחנו, יש לנו תקווה, אבל העולם הזה איבד באמת תקווה. בלי המשיח. ויש לנו את התקווה הזאת, לשתף עם האחרים ולחיות ושיראו. והדבר האחרון פה, פסוק 26 עד 27, וכן גם הרוח עוזרת לנו בחולשותנו, כי אין אנו יודעים להתפלל כראוי, אולם הרוח עצמה מפגיעה בעדנו בהנחות עמוקות ממילים. והבוחן לבבות יודע את מחשבות הרוח, מפני שהיא מפגיעה בעד הקדושים בהתאם לרצון אלוהים. תפילה. רק באמת רוח הקודש יודע את מחשבות אלוהים, כי הוא רוח אלוהים. אז אנחנו רוצים להתפלל, כמו שישוע אמר, להתפלל בשמו. מה זה בשמו? להתפלל את הדברים שבאמת מייצגים אותו, שהוא רוצה אותם. אנחנו צריכים את העזרה של רוח הקודש. תודה לאל שמתחילים עכשיו קבוצות בית. ואתם יכולים להתפלל אחד עבור השני בקבוצות האלה. אבל גם שם זה טוב לשמוע אחד מהשני, אבל גם צריכים את הרוח. צריכים את רוח הקודש. לעזור לנו גם להתפלל מה שיש בתוכנו, אבל גם לאחרים. אולי אלוהים ייתן מילת חוכמה. או בתפילה, או לשתף עם אח או אחות. מילת דעת, כל דבר, כן? אנחנו זקוקים, וגם ביחד אנחנו צריכים באמת את הרוח לעזור לנו בתפילה, והוא אומר את זה פה באופן הכי אישי. אנחנו זועקים, אבא. זה זעקה שבאה מהלב, אפילו אנחנו לפעמים לא יודעים באמת מה קורה בתוכנו. אבל רוח הקודש עוזרת לנו בחולשותנו. עוזרת לנו. אז שאדון יעזור לנו באמת. תודה לאל על רוח הקודש. שאנחנו נהיה אנשים, קהילה, מלאה ברוח הקודש. שיעזור לנו באמת. זה רוח הקודש, מקדיש אותנו אליו, משייך אותנו אליו, עוזר לנו ללכת בדרך המשיח, שאנשים יראו, שאנחנו נתפלל גם שהרוח ייגע ביותר ויותר ויותר אנשים, פה במודיעין, באזור שלנו בארץ, ושיעזור לנו באמת לזכור מה שאלוהים דרך הנביא אמר לזכריה בתקופת בניית הבית השני, שהיה קשה והכל היה כאילו נגד, וזכריה כנראה הרגיש שהוא מרים ידיים, ואלוהים שלח את הנביא להגיד לו, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות. והוציא את אבן הראשה, שהוא עוד חן לה. האבן הזאת זאת המשיח. כשרוח הקודש פועל בתוכנו, מי שבסוף יקבל את הכבוד זה ישוע המשיח. בואו ניקח זמן להתפלל ביחד. אני חושב שאולי אנחנו מספיק מעט שנוכל לשבת ביחד, בסדר? ונתפלל גם את הדברים האלה בשביל הקהילה, ואז אם יש עוד משהו על הלב של מישהו. אז בואו טיפה נסובב את הכיסאות ופשוט נתפלל ביחד.